באמצע תל אביב. טוב, לא ממש באמצע, אבל זה נשמע יותר טוב. מסתתר לו מקום קסום, שאפשר לכם לברוח מהמולה האורבנית. טוב, לא ממש המולה, אבל זה נשמע יותר דרמטי. אל מקום בראשיתי כמו של פעם. ביקור בחווה. החווה, או בשמה הקודם חוות תלמי אביב, היא מרכז פנאי בשטח של 70 דונמים, והיא שוכנת בגני יהושע, בין תל נפוליון לנחל הירקון. המקום הציע מגוון פעילות ויצירה בתחומי הטבע, החקלאות ואיכות הסביבה. אבל לפני שנפרט עליהן, שיעור היסטוריה מזורז. אנחנו נמצאים על שטח שהיה פעם פרדס של הנדוון יצחק לייב גולדברג. הפרדס שלו נחשב בתחילת המאה ה-20 למתקדם יחסית לתקופתו, ופרי ההדר שגדל בו זכה לפרסום. במקום השתמרה הבאר שבעזרתה השקו את עצי הפרדס. בצוואתו הוריש גולדברג חצי מהרכוש שלו לקרן קיימת לישראל, ובכלל זה שטח הפרדס. עיריית תל אביב יפו הקימה כאן לפני יותר מ-50 שנה את הבית ספר החקלאי תלמי אביב, שמאפשר עד היום לתלמידי העיר ללמוד כאן שיעורי חקלאות פעם בשבוע. ילדים יקרים, מי יודע היכן בית הגידול של חלבלוב הנחלים? אני. משה, בחצי הקוטב הצפוני, המורה. בואו, חמודות שלי, בואו. החווה עברה שיפוץ ושדרוג, שהפכו אותה למרכז פנאי ייחודי, המציע בילוי ערכי בטבע. בין השאר יש במקום מרכז הדרכות וחוגים, קטיף עצמי, מבוך פיקוסים, חממת פרפרים וחלקה לעיבוד וגידול תוצרת עצמית הידועות בשם גינה לתושב. החזון של המקום הוא לתרום ליצירת קהילה מודעת יותר לסביבה ירוקה ולחזק את המורשת של חוויית בילוי בטבע. אני מתחיל לאבד את החלקה שלי. הראייה שלי כבר לא משהו, אז אין כמו גזר אורגני לראייה 6-6. אם לא בא לכם לעזור לי, אתם יכולים להמשיך בשביל הירוק להר נפוליון. אנחנו נתראה באתר הבא. להתראות.